לך אחורה, לך אחורה. נייס, הוא מת, ראשון. או ואבוי! שחר, לאן זה הלך? יש לי לוקט סולארי, הנה קחו. סולארי? כן, הנה. כן, הנה. לא רודפים סינג'ד. תראו את המשפט לא רודפים סינג'ד? מי אתם בלעדיי? מי אתם חושבים שאתם בלעדיי? אני מת, אבל תרגו. כל זה כדי להרוג אותי, כל הכבוד. מחיית כף לעניינים איתים? שמעתי, וואלה שמעתי את המחיית כף, אני מתחבר מאוד. אתה מנפלש נראה לי. כנס. מהר. נייס. תחזור, שלא תמות. נייס. רות, כנס. רוי אליי, למעלה. לא צריך להוציא טיפי, אחי. תנו לי, בבקשה. תנו לי אסטיב! קלי בבוד, פשוט תדחוף. הם מיניונים, איזה... עליו. נייס. תהרוג. נייס. יש ברון משהו? לא. כלום. רגע, בוא אני נדייק. חושב שאם משחקים נכון אפשר לסיים. לא פה. צריך מישהו בסייד ליין, אני לא יודע למה כולם במיד ועושים ארם. איך אני אמור לקחת את זה? ידעתי שהיא פה, ידעתי. קיבלה ממני פולימור. יופי. הפכנו. איך היא איזה כשלה. פולימור יכלה? איזה פולימור יפה גם. אוי, אוי לא, אני בא. מספר של 5, נודר! אוי. איזה פיגוע. תהרוג אותו. נו, באמת. שלי בבקשה. וואי, איזה מחלות. כנסו. אני לא מפסיק להחיות, באמת. אני עם צ'מפיון נורא. שלי. יש לו קיו נראה לי. על הבליץ פשוט. יהיה לי מנה אבל. הוא מת, ביי. פרמוט. פול ספיד, אחי. אל תמות. די. הוא רציתי הורג אותי. להחיות עליו. על מי מצאתי להחיות? הלו! נו מה זה? צריך סקריפט. הלו, ברור זה. מי זה? ברחו, מה משנה מי זה? וואי, מלא, הוא היה וואי, אני רק חתום. נותן, אני איש צנוע. הוא בא. איזה תוקף קרסת? זה לא מתאים האבנים האלה בתור משהו. יופי. קורפוס שונה, קורפוס שלי! אז אני אתן לך. עם הסאנפייר. וואי, לא תשמע, רציתי רמה לקחת. גבוהה, אחי. נייס, באמת. הבאנו אותה. רוי, מה יש לך, רוי? אוי. הם מטרילים. הם מטרילים. ביי. וואו! בוא נתן לי. אפשר שנעשה בי? לא. לא, למה? תראה ככה, אני אוהב ככה, וואו. הוא הרג אותי! הרגתי את עצמי! לך אחורה, דרך על הסל. הכל לאט. אוי. ביי רותם, היה נעים להכיר, אחי. לא, שחר, למה ככה? כנס. אוי, מה זה? לילה טוב, תנו לי, יאללה, לילה טוב. אני בא לעזרך. אתם חושבים שאני חלש, תודה יוחאי, באמת תודה. רגע, לא התחלנו את הדרייק. וואי, יוחאי, מה זה? תן לי שיקה. קח, הנה. תרביץ לו, מה יש לך? זה שלי. שיש לו טורנמן זה לדעתי מרמה. לא, אחי, מתת מזה, תסתכל בזה כמה דמי זה עשה לך. כן, בגלל זה אני אומר, זה לדעתי. הופה. רוצו. מי זה? נפסיק? זה מפסיק? נזהר אותה. גם אותו אני מבין. נייט. ידעתי איזה בייט, איזה... אח! רגע, מה זה? מה זה? שוחי, אני... תיקנתי. לא, ארצ'יינג'ר. יש טיפים מאחורינו. מה עם הדרייק אבל, שאלה... אוי, גם אני לא טוב. נייס.
אני בא, אני בא, אני רוץ, בא, רוץ, אני בא. רוץ, רוץ, שיקח רוץ. אותך, שיקח רוצו, אותך. רוצו ל-W שלי. בוא. יאללה. W, תאכיל את ה-W. נייס. יאללה, אי, כפתור אחד, ביי. אוי לא, דלית. עזרה, עזרה, אני בא. איפה אתה שחר? טוב בואי, תמשיך, הכל טוב, בואי, שלך. מה זה הארם הזה אבל? זה לא הולך לטובתם, לכו תעשו בארון. יש לי... אני חסר HP. יאללה, כנס, הכל טוב, יש לי שילד, אחי, מה אתה... יאללה. וואי, אחי, ריבוט סייד, אחי. לקפוץ עליו? אוי. ימות כל לפויזן שלי. אני דופק קי גם כן. הרגתי אותו, וואו, לא מת מאמין. הפויזן, מה קרה? מה יש לו? תשחרר אותי, מה אתה... רוי אחורה. איזה אחורה, אחי, איזה אחורה ואיזה נעליים, אני זמר חצי אנונימי. סינזר טיפי? אין לי טיפי. הוא מת אבל. וואלה, הם נראה לי. פתחו אותנו בארם, חבר'ה. שבשו עדיין לא עשה את הביס. איזה איש גיבור. נפירי בבוט. מה? יאללה. טוב. יש טאוור. כדרר, אחי, אל תפחד. אחי, שתיהם אצלי. יש מצב שהוא מת, אגב. אין לי להחיות. הוא מת. מה, הוא טמבל? תמשיך להתגרות, אחי. גם הוא מת, אגב. וואו. שחר, אתה רואה את ההוא? ביי. יש לו... לא, רגע. חכה, תראה. הפסדנו, כן? באים. אני אעצור את הווייב. תן לי, לך. אתה מת ב... לך. מה, ככה כאילו? זהו? נגמר? זה לא נגמר, אתה לא רואה. זהו, נגמר? או... שוחי, אם אתה לא מת, אם אתה איכשהו עושה ריק, פה את כל הזה. אין לי אבל זינזר טיפי, אוקיי, נייס. מתים, כולם מתים, בבקשה. אני כבר לא יכול לעשות את זה שוב. לא יכול שוב, יאללה. תאם בטופ. דבר נייס. ככה ביס בראש. אני מת. לא ביס! זה לא מת. אני לא חושב. אי אפשר לסיים, אני מת. ניכנס פשוט, אני פשוט נכנס עוד רגע. לא, אלבנס, זרנה. לא מה? מאמין. היה ברון, היה דרגון, היה הכל. בודרק. דווקא- הוא יעשה טיפי פנימה עד שוגס. אוי, אתה גמור. וואי, דפק לי וואן. איזה וואן דפק לי. וואו, זה וורדד. עכשיו. ביי, לך תחשוב. לא. זו. שלוש. רק הסמייט, אחי, רק הסמייט. אתה... זה כאילו זה קל, זיג זה הסאול וזה. יופי. שמודה. זהו. הרוג. נראה לי הוא מת. הוא מת. עכשיו למיד. אתה אומר, סליחה, טופ, טין. למרות? מה, זין לבוט? לא חייב זין בבוט. לא חייב, טוב בסדר, יאללה, נמבה. לא חייב, אז אני בא. לא להתאפס. לא. וואו, איזה תפיסה, אלוהים. טוב, אני לא מת, נייס. אני שומר עליך. לא, זין, בטר. לא אוהב את זה. וואו, כי... ככה, אני איתך, בטוב ברח, אני איתך. אור, זיקס וואו. עכשיו, אני מפריש. אין לו מה לעשות. אם יש לך ציפות פרקים, עזרו לי! הזיקס רחוק, אחי, רחוק. אוקיי, מה עושים? מיד. טוב, אחי. לא, הוא פשוט לוקח את כל הווייב. שמע, אני אמות מהלודן, זה נודר. קחו את שני העדים, פשוט. נייס, אוי. אין מצב. נשיקה בלחי. איפה הווייב? הלו, זהו, פלאש. נגמר. ביי, תנו מכות. 10 שניות. אתם לא יודעים מה אני אעשה לטורטים, איך נגמר. איך אני שומר את הפלאש לזיקס באמא שלי? יאללה, איך סיימו. חיכיתי לו עם הפלאש? סיימו. אחלה פליי. אני מאמין אני שנצא. צריך לראות את הטיפייט האחרון, אחי, הייתי פה כל כך חדור, אחי. הפייט האחרון עשיתי כלום, כמעט כלום. כל הכבוד.